ערב טוב לפרופסור זמירה מברך, נשיאת המכללה. ערב טוב לפרופסור חווה גיא, הרכזת האקדמית וסגנית הנשיאה. למר חיים בש, מנכ"ל המכללה. לפרופסור דורון נידרלנד, יושב ראש המועצה האקדמית. לדוקטור ראובן אזולאי, ראש מינהל הסטודנטים. לסגל האקדמי והסגל המינהלי. ולכל הבוגרים והקרובים שהגיעו. אני יושב ליד השולחן. אנרגיות של ילדות מבעבעות בכל גופי. אני יושב אבל תוסס. רוקד מבפנים. הילד שיושב לידי זורק הערה. יא גודזילה, תפסיק נדנד את הרגליים הגדולות שלך. אני מנסה להפסיק, אך ללא הצלחה. מורה מתייד, המורה שואלת, כן, מה רצית? הוא עונה. ואז המשפט הקבוע. שחר, צא החוצה. אי אפשר ללמד שאתה בכיתה. זה פשוט בלתי אפשרי. אני מנסה לענות, אך כמובן שזה לא עוזר. אני יוצא החוצה. כך התחיל הרומן שלי עם החינוך. לפעמים התסכול שלי התבטא במכות, צעקות או בכי. לאט לאט הפכתי להיות הילד המופרע של בית הספר. בכיתה ו' הגעתי לשיא חדש. כשהמנהלת הייתה נכנסת לכיתה ללמד חשבון, בכל שיעור קודם כל היא הוציאה אותי מן הכיתה, כי אין סיכוי שהיא תצליח ללמד כשאני נמצא. אז החלטתי שאני אהיה מחנך, לא כמוהם. שם זה התחיל, החלום הגדול להיות מחנך, אבל כזה שרואה את התלמיד, שרואה את הצרכים שלו, ועוזר לו להגשים את החלומות. הדרך לשם עברה בתחנות רבות, והראשונה שבהן היא הבית היקר שלי. אבא ואמא שתמכו תמיד, והיוו לי מקור השראה לדרכי החינוכית. כשהגעתי למכללת דוד ילין, לראיון עם דוקטור אורלי עידו, ראש מסלול המלמם, מורים לתלמידים עם מוגבלויות מרובות, הבנתי שהגעתי למקום שלי. הרגשתי דרך ההתלהבות שלה שאורלי חיה את החלום, חלום החינוך, והיא רוצה לעזור לי להגשים אותו גם כן. אורלי היא הרוח החיה מאחורי מסלול מיוחד, שמדגיש את השילוב בין התיאוריה והפרקטיקום, בין הלמידה במכללה לבין העשייה בשטח. כיום, כמחנך, אני יכול להעריך עוד יותר את החיבור המיוחד הזה וכמה הוא נתן לי. בנוסף, מסלול המלמם הוא מעין יחידה מלוכדת שהולכת ביחד לכל אורך הדרך ושומרת על קשר גם אחר כך. החום והיחס האישי שקיבלנו מאורלי, מזיו הסער ומכל המדריכות והמרצים היה משהו שהעניק לכל סטודנט במקום שלו את ההרגשה שהוא חלק ממשהו גדול. לצד הלימודים לתואר, המכללה עודדה אותנו להיות מעורבים בעשייה חברתית, במכללה ומחוץ לה. מלבד פורום המלמם, הייתי פעיל גם באגודת הסטודנטים. בתפקידי כראש מדור אקדמיה, זכיתי להכיר אנשי צוות במכללה שלא תמיד מוכרים לסטודנטים. גיליתי אנשים אמיתיים, כנים, חכמים ובעיקר מסורים. אנשים רבים ויקרים שהיו לעזר רב והם דואגים כל העת מאחורי הקלעים לסטודנטים. אני רוצה להודות להם ולאחל להם שיזכו לראות עוד בוגרים רבים שבזכותם מגשימים את חלומם. אחד מהנושאים שניסיתי לקדם דרך פעילות האגודה הוא למידה משמעותית גם לסטודנטים. כחלק מההכשרה שלנו לקדם למידה משמעותית במערכת החינוך, ראיתי צורך ממשי שגם הלמידה שלנו תהיה משמעותית. אני רוצה להודות לפרופסור יהודה בר שלום, דיקן הסטודנטים לשעבר, שעמל רבות לשפר את איכות הלמידה במכללה, והיה תמיד עם אוזן קשבת אליי ונהג בי כשווה בין שווים, למרות מעמדו הבכיר וניסיונו הרב. וכעת, בסיומה של תקופה, אני מאחל לי ולחבריי הבוגרים לצאת אל השטח מתוך הבנה
שמולנו ניצב תלמיד שהוא אדם בפני עצמו. וכשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהן שונות. שנזכור לכבד את הייחודי שבכל תלמיד ולהעצים אותו. שנדע להתאים לו את הלמידה באופן שהוא, ביחד עם חבריו, יוכלו להצליח, להתפתח ולהתקדם בצורה השלמה ביותר. ובנוסף, אני רוצה לאחל לנו שנדע שתפקידנו כמחנכים הוא הרבה מעבר לתלמיד הספציפי כאן. המעשה הקטן לכאורה משפיע על הכיתה שאנחנו מחנכים, על בית הספר, על החברה ועל העולם כולו. כפי שבמלמם נוהגים להגיד, אנחנו סוכני שינוי. בכוחו של המחנך לשנות עולמות, עולמות של תלמידים ואת העולם ממש. בעזרת השם, נעשה ונצליח ונראה ברכה בעשייתנו. תודה רבה.